there should be four. Let's see. מבנה תקיפה, 10 שניות לכניסה. מבנה אוויר אוויר, אנחנו השמדנו, בדרך כלל נתתי קרוב. רות, אנחנו עוד דקה לתקיפה של מוצג שם. עבודה יפה, אנחנו בדרכנו למצד עיקר 4 כבר.
להתיישב באזור הסקאד. Channel switched. Channel switched. מבנה תקיפה אתם על הקרקע? שלילי, שלילי, אנחנו פה בחיפוי מעל רמון. כרגע מושכים אותם אלינו, אתם תיכנסו לנחיתה. יש לנו מישהו שמגיע לאזור הבסיס? אני כבר נחתתי, השניים האחרים בקרבות אוויר בדרך. צריך עזר. כן, הם גם בקרב. Thank you.
למעלה פשוט להמרי. כן, ראיתי אותו גם, ניסיתי להתחמק, לא יצא. לא, בסרח, אבל זה כבר לא עזר. יש לי בזה, כומר מצד שמאל. יש בנחיתה, איזה שבלה. בכומר אבל בגין בשמאל. הם יגיעו מאחורינו. נות. אני רואה אותם בעין. שימו לב, יש מטוס עם כנפיים בוערות על הקרקע, הוא נכנס לדטק, תנסו להפיל אותו לפני. יש מסף בתחילת שלנו. צריך לעשות להם סוג של פולניה. אוקיי, ויף ועומר על הקרקע. עומר, איפה אתה? בקצה של שבע רייט? אני באחד הדטקים באמצע השדה. אוקיי, אני גם על אחד הדטקים. יש מישהו מהם שנחת על... שניים מהם שהם על הקרקע. הם על השש שלי כרגע, ניק. נעילה חמה. טוב, מי נוחת? כי אנחנו מספיק לנו עוד אחד רק. יאללה, תצלום. עוד. מושך. ויף עצר. עדי תעצור, עדי תעצור. ויף, אני לא רואה אותך, איפה אתה? בקצה של 2-5 לפט. אוקיי, עדי עצרתי. יאללה, שלחתי את ההודעה שאנחנו ניצחנו, אני מצלם. אלון, אתה רואה אותי מצד ימין? מי זה חלף אותנו פה בסופרסוניק? וואי, אלון, היה אחלה קרב אוויר שם? כן. עשינו עבודת זוג מעולה, תדע לך. אני עם שתי הפלות לדעתי. כן, עם שתי הפלות. היה לי תלולה וגנץ פה מעל הבסיס. נכון, נכון. נהדר. וואו, הצלת לי את התחת אבל שם מאחורה. תקשיב, זה העסק, זה, בשביל זה אנחנו עושים את המבחן כשירות הבסיסי הזה, זה בדיוק, בדיוק אותו מתאר שאנחנו עושים למבחן כשירות הבסיסי, וכל הכבוד שהצלחת להפיל בליל, וגם שהיינו ערים לה... האמת שנתתי את הקונס לפני, אני ראיתי שתיים מעל הנונצדיק שלוש, אתה פשוט לא ראית אותו והמשכתם, רק בדיעבד הוא הגיע אחר כך, אז... מי היה אדום שנחת עם כנפיים בוערות? יובל. רמאי. טוב, אפשר לצאת? מי היה אדום שנכנסתי בו? כן, אפשר לנתק, תוציא טקוויו. אוקיי, אני מושך את הטקוויו. מי שצלף בי ונכנס בי, זה היה עדי? זה הייתי אני. אני לא יודע, אני פגעתי במישהו. טוב, בואו נעשה...